שלום לכם, תודה שהצטרפתם אלינו. תוכנית חדשה כאן בערוץ 20, אנחנו חונכים אותה היום, 20 לייב, אנחנו גם בשידור בפייסבוק לייב, כנסו לפייסבוק שלנו, תראו שם ותגיבו לנו, תשאלו שאלות, זה הזמן לשמוע אתכם, נשוחח אתכם, אני אקריא את התגובות שלכם, וככה נוכל לנהל דיון, הרבה דברים מעניינים שקורים היום, גם הבחירות כמובן, וכמובן מחר ראש הממשלה צריך להתייצב בבית המשפט בבוקר, לפני זמן קצר הוא קורא לאנשים, לתומכיו, לא להגיע לדיון בבית המשפט, בגלל שיש, בגלל המוטציה וההתפשטות הקורונה, ראש הממשלה קורא לאנשים לא להגיע. עוד עניין כמובן, באותו עניין, החיסונים. כל היום העיסוק סביב זה, גם בכנסת היום, שמענו את נציגי משרד הבריאות מדברים על החיסונים ועל המוטציה הבריטית, ועל הצורך והחובה של אזרחי מדינת ישראל לצאת להתחסן. כמו שאמרתי, אתם מוזמנים, אני כל הזמן מסתכלת על התגובות שלכם בפייסבוק, מוזמנים להגיב בפייסבוק, לשאול שאלות, בחירות, פוליטיקה, קורונה, מה שאתם רוצים, תשאלו אותנו, אני אענה לכם. כל יום יהיה כאן מישהו מגיש אחר מערוץ 20, וככה נוכל לנהל איתכם דיונים, ואני כבר מקבלת את התגובות שלכם. שלום לתמר ולירון ולנתנאל, שלום לדורה, שלום לכולכם, ותודה שאתם איתנו. מוזמנים להמשיך לשאול. קצת פוליטיקה נתחיל, אנחנו רואים את הסקרים האחרונים. האם זה ישתלב עם זמן כנסת? אביב שואל אותי, האם זה ישתלב עם זמן כנסת? מה יהיה עם סער? הזיגזג. זמן כנסת תשודר בשעה 4, מיד אחרי התוכנית הזאת, כרגיל, נשדר זמן כנסת, יש לנו תוכנית מעניינת היום, מוזמנים להישאר איתנו גם לזמן כנסת. ולגבי גדעון סער, תראו חברים, אתמול מתראיין גדעון סער, ואומר שהוא לא יישב עם איתמר בן גביר, כמובן שעל מרץ הוא לא נשאל, על הרשימה המשותפת הוא נשאל בעבר, הוא אמר שהוא פוסל אותם, אבל גם העבודה שאנחנו יודעים שיש שם גורמים מאוד בעייתיים, למשל מספר 7 במפלגת העבודה, גם על זה לא שולל גדעון סער, אבל את איתמר בן גביר הוא כן פוסל. טוב חברים, אני רואה את התגובות, שלום לאיריס, שלום לאביב, לויקטוריה, תודה שאתם איתנו, חובה לתמוך בבן גביר וסמוטריץ'. תראו, הפתעה גדולה, האמת שאני הופתעתי, הערכתי קצת אחרת, הערכתי שבסוף זה לא יקרה הנתק גדול בין בצלאל סמוטריץ' לאיתמר בן גביר, והם הצליחו לגשר על הכל עם מה שקרה עם חגית משה, עם הבית היהודי ביום חמישי בערב. בסופו של דבר, סמוטריץ' ובן גביר הצליחו לגשר על הכל. אני אומרת לכם שברגע שהוחלט שזה הולך לכיוון של מסע ומתן, זה קרה מהר מאוד. כלומר, הכל היה ברור, מדובר בשני פוליטיקאים מאוד מיומנים, הכל היה ברור, השניים התאחדו מהר מאוד, וזה נגמר כפי שזה נגמר. עוד שאלות שלכם, מה את אומרת על הקונספירציה של גנץ ומנדלבליט שפורסמה אתמול, שואל עמית לוי? ככה. יש פה איזשהו תיאום להערכתי בין גנץ למנדלבליט, זה לא מופרך בכלל. ההקלטה של מנדלבליט שהוא אמר בישיבת הממשלה, בישיבת הקורונה, בקבינט הקורונה, אני נועל אותו בכוונה על נתניהו, הבנו בעצם זה הבהיר איזושהי תמונה, נדבר על זה גם היום בתוכנית בהמשך, אבל זה הבהיר איזושהי תמונה שיש פה איזשהו קשר בין גנץ למנדלבליט. עכשיו, שוב, קשר, אתם יודעים, שר משפטים ויועמ"ש, זה ברור. אבל, שר משפטים, כן, שר משפטים, שר תקשורת, שר ביטחון, שר רווחה, ועוד ועוד, שישה תיקים יש לגנץ. אבל צריך לומר בעניין הזה, כנראה שהיה איזשהו דיון לפני, זאת אומרת, גנץ הכין את השטח לגבי מנדלבליט להבין שהם הולכים פה לאיזשהו החלטה לגבי קבינט הקורונה. כמו שאמר גנץ, כמו שאמר מנדלבליט, מנעולן ראשי, אני הולך לנעול את נתניהו. רק להבין את הדבר הזה, יש פה יועץ משפטי שאומר אמירה כזאת על ראש ממשלה, במגפת קורונה, תקופת קורונה, ואנחנו צריכים להתמודד עם המגפה הזאת, עם המשבר הכלכלי, ויועץ משפטי שמשחק משחקים עם ראש הממשלה, כן פריטטי, לא פריטטי, לצורך העניין, שמעתי גם עורכי דין ופרשנים ומשפטנים שמדברים על ההסכם הקואליציוני, לצורך העניין,
למנדלבליט לא היה, לא הייתה שום זכות לעשות את מה שהוא עשה ביום, בישיבת הממשלה האחרונה, אותה הצבעה שהוא הפיל, אחר כך הייתה הצבעה חוזרת, והמזל שבסופו של דבר הסגר הוא ערך, ואני מקווה אגב שמערכת החינוך לא יפתחו אותה במהירות, אנחנו עדיין מתמודדים עם המוטציה הבריטית, אנחנו עדיין במקום מאוד מאוד לא טוב עם הקורונה, דוקטור שרון אלרוי פרייס דיברה היום בוועדת חוקה בכנסת ואמרה את הדברים האלה, ברגע שאנחנו עוברים את ה-R, את ה-R, מקדם ההדבקה R, 1.2, אנחנו כל הזמן מכפילים את עצמנו, וזה ממש ממש מסוכן, מדינת ישראל חייבת, חייבת להימנע מסגר נוסף. פרשת משפטים בושה, אנחנו נקרא בסוף השבוע הקרוב את פרשת משפטים, כן? זה בדיוק עברה שנה מאז אותה תקרית ששכנה של מנדלבליט אמרה לו פרשת משפטים. בושה, התערבות, נמאס לנו ממנדלבליט, אתם כותבים, אוסנת. התערבות פוליטית לכל דבר על די היועמ"ש, נתנאל כותב. זו כן קונספירציה, זו פשוט כבר לא תיאוריה, כותב אוהד. חברים, אני חושבת שמנדלבליט משחק תפקיד פוליטי מלא מלא בממשלה הזו. הוא לוקח את ההחלטות שהוא רוצה לקחת. על פי שיקול דעתו המאוד רחב, תפס לעצמו סמכויות, נזכיר שהוא היה ממלא מקום, הוא היה יועמ"ש ולקח לעצמו מינוי שממלא מקום פרקליט המדינה, במינוי שר המשפטים ניסנקורן. האיש הזה משחק תפקיד פוליטי מלא מלא בתוך הממשלה הזו, בתוך הכנסת הזו גם. אהבתי מנעולם שמחזיקים אותו בגרון, תודה שושי, תודה רבה. סימה כותבת, עדיף לנו בן גביר, איתמר וסמוטריץ', שני פוליטיקאים אמינים, אוהבים את המדינה היהודית ואת עמם, אינם שקרנים ואינם חתרנים. בהצלחה, איתמר בן גביר. אני חייבת לומר משהו על כל השיח הזה שאיתמר בן גביר, כי אני מרגישה פה שיש רוחות שממש ממש עושות דה-לגיטימציה לאיתמר בן גביר, לבצלאל סמוטריץ', לאחרים. חברים, אותם אנשים שעושים דה-לגיטימציה לבן גביר וסמוטריץ', זה אותם אנשים שרצו להכשיר את הרשימה המשותפת לשבת בממשלת מיעוט בתמיכתם. מדובר פה ברשימה המשותפת, חלקים גדולים מהם, תומכי טרור, נפגשים משפחות מחבלים, מחלקים אותו תוקרה למחבלים. זה פשוט פרסה, איך השיח הזה, איך הם הצליחו ככה להשתלט על השיח ולנווט אותו. ראיתי בסוף השבוע מאמרים בעניין הזה, איך מראיינים איתי ביסבק, והיא אומרת, כן, אני הייתי צעירה על הדברים שאמרה לסמיר קונטר, המחבל הארור הזה. באמת, ההכשרה שעושים בתקשורת הישראלית לאותם אנשים זה באמת שערורייה. אני לא משתתפת בשיח הזה, מדובר פה בסופו של דבר באנשים שיש אנשים שבוחרים בהם, יש להם אלקטורט, יש להם זכות לרוץ קדימה, לרוץ לכנסת, והציבור ישפוט. זהבית איתנו, תודה, תמר, תודה רבה. גנץ פתח בית ספר למנולנים, גנץ לא רוצה ללכת לבית ספר, טוב, אם אנחנו אמיתיים, חייבים להגיע מחר לבית המשפט, 100,000 איש עם מסכות, כותב אופר. אני פתחתי את השידור עם זה, נגיד את זה שוב, ראש הממשלה נתניהו ביקש מתומכיו לא להגיע לבית המשפט מחר. יש לזה סיבה מאוד מאוד הגיונית, חברים. המוטציה משתוללת, אנחנו רוצים למנוע הדבקה. אגב, אנחנו נעביר לכם בשידור ישיר מבית המשפט, אני אהיה שם מחר בבוקר, נשדר לכם, כמובן נשמור על המרחקים, אבל בשביל להעביר את השידור, אם ראש הממשלה ביקש מתומכיו לא להגיע, אין סיבה לסכן אתכם, את המשפחות שלכם, את הקרובים שלכם. טוב, ראיתי שנשאלתי שאלה, לא הספקתי לראות מי שאל, למה גנץ מחזיק 5 תיקים? אני גם שואלת, למה הוא מחזיק כל כך תיקים? אגב, אני אזכיר לכם את הרעש שהיה, את הזעקה המאוד גדולה שהייתה, כשהיו כמה תיקים לראש הממשלה נתניהו, וזעקו על כך איך זה יכול להיות, שהוא מחזיק מספר תיקים וכו' וכו'. אז הנה, גנץ מחזיק עכשיו 6 תיקים. הוא שר ל6 תיקים. לצורך העניין, בהחלטה לסגור את גלץ, מי שמנהל את הדיון הזה, הוא הקים ועדה מיוחדת, משרד המשפטים, משרד התקשורת ומשרד הביטחון, כולם הוא עומד בראשם. הוא שר בכל המשרדים הללו, העיקר שהוא כינס ועדה. זה חתיכת בלוף אחד גדול, אבל אתם יודעים, זה מוכיח לנו כמה ציניות יש בפוליטיקה כשזה מגיע מצד שמאל. הכל מותר.
האם זה נכון ששטייניץ התבטא נגד הצטרפות בן גביר לממשלה? ראיתי את ההתבטאות של השר שטייניץ הבוקר ברשת ב'. אני חושבת שיש פה חוסר הבנה של הליכוד, באמת. כלומר, יש פה ראש ממשלה שמקדם דברים. אגב, אם תשאלו אותי, כל המנדטים של הליכוד, 35-36 מנדטים, 90% בגלל ראש הממשלה. 10% אולי כל מיני סיבות אחרות. אז היום השרים שמדברים כפי שהם מדברים, הייתי קצת חושבת שוב על השיח הזה. האם מנדלבליט הוסמך למנולן? הוא הסמיך את עצמו כנראה. כולנו נהיה מחר בשידור הישיר שלכם. יעל אומרת באיזו שעה. השידור יתחיל משמונה בבוקר. בועז גולן כאן באולפן. ואני אשדר מבית המשפט, כפי שאמרנו. יערה, התייחסותך בבקשה להופעתה של שושקה בהפגנות בלפור, בפני תלמידי תיכון, בבית הספר תיכון גלילי בכפר סבא. לא ידעתי שהייתה בגלילי בכפר סבא. מעניין, דיטי שואלת, דיטי רז. אז לא הכרתי את העניין הזה שהיא הייתה. שושקה זה דמות שאני נתקלתי בה בהפגנות כבר שנים, אני נתקלת בדמות הזאת. מישהו מדבר על פמיניזם ושושקה וכל הסיפור הזה, בסדר, אני שמה את זה בצד, אבל יש פה מיעוט של הדגלים השחורים ושל המפגינים, שזה מה שהוא יודע לספק, אז ככה זה נראה. כמה לפי דעתי הליכוד שווה מבחינת מנדטים? שימי אומר, אני לא מאמין לסקר שקר בערוצים, אני גם לא מאמינה לסקרים. בערכה שלי הליכוד שווה יותר מ-30 מנדטים היום, קשה עדיין לדעת, שימו לב גם שקודם כל הסקרים מדובר בכמה מאות אנשים שנסקרים, אבל באופן עקבי יש כמה אוכלוסיות שהסקרים מפספסים אותם, זה החברה הערבית, יוצא ברית המועצות, החברה החרדית. אני חושבת שגם בליכודניקים יש שם, תמיד אנחנו מקבלים בסקרים משהו ואחרי זה הליכוד מביא הרבה יותר, אז אני לוקחת הכל ברבון מוגבל, כל סקר שמתקיים רלוונטי ליום שבו הוא התקיים, וגם המנדטים של הליכוד מאוד מושפעים מהקורונה, מהתנהלות הקורונה, וברגע שיש עלייה בתחלואה, אז אנחנו רואים ירידה במנדטים של הליכוד. הערכה שלי, בגלל החיסונים, אנחנו נראה ירידה, ככל שאנחנו נתקרב לתאריך הבחירות, החיסונים יגרמו לאנשים לחזור לבתים שלהם, לחזור למשפחות שלהם, לחזור טיפה לצאת החוצה, לנשום אוויר, הם יבינו איזה אתגר אדיר מדינת ישראל התמודדה, כל העולם, אבל מדינת ישראל הראשונה שהולכת לצאת ממשבר הקורונה בעזרת החיסונים, ולדעתי זה הולך לשנות פה את תמונת המצב, אנחנו נראה הפתעה מאוד גדולה. למה לא ניתן לפטר את מנדלבליט? גם אני שואלת. איזה גרבוז לדעתך יהיה הפעם? אוהד רשף שואל. אני חייבת לענות על הדבר הזה. הגרבוז קיים עכשיו. אנחנו רואים את הקמפיינים של תקווה חדשה, אנחנו רואים את האמירות של אלקין וכל מיני כאלה, שמדברים על מיקי זוהר, אוסנת מרק, וראינו את הסרטון, אותם סרטונים שבכוונה מאתרים את האמירות של אותם אנשים, השרה מירי רגב, וזה מבחינתי הגרבוז. אני רואה את השד הדתי נמצא במערכת הבחירות הזאת בבולטות מאוד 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 גבוהה, וכמה שהם ינסו ככה לקרוא לזה ליכוד ב' ולהסתיר את זה, חברים, אני לא קונה את העניין הזה. מבחינתי השד הדתי נמצא במרכז מערכת הבחירות הזאת, וגם הוא ישפיע מאוד על איך שנתפסת מפלגת תקווה חדשה. טוב, מה עוד? בבחירות הבאות נתניהו מגיע, כן. טוב, חברים, זה כבר הדמוקרטיה. טוב, כן. למה אסנת מרק מקום 34? כי יש פריימריז בליכוד, והליכוד מפלגה דמוקרטית, אז אסנת מרק 34. כן, 4 זמן כנסת כרגיל. מיד אחרי השידור הזה, 4 זמן כנסת. אני רק אגיד למי שיצטרף אלינו עכשיו, לכו לפייסבוק לייב, תגיבו לנו, תשאלו שאלות, ואני קוראת את התגובות שלכם בשידור, ואני גם מגיבה להתייחסות שלכם. עוד עניין שהיה היום, נעדכן אתכם לפני זמן כנסת. גדעון צער אמר ששאשא ביטון, יפעת שאשא ביטון, דוקטור יפעת שאשא ביטון, תהיה שרת החינוך
אם הם ירכיבו את הממשלה הזו, מה אני אגיד לכם? בסדר, נזכיר יפעת שאשא ביטון שאמרה שהסגר פוליטי ופתחה את חדרי הכושר, מכוני הכושר ובריכות השחייה. אני לא הייתי מתגאה כל כך בעניין הזה, אבל בסדר. האם יכול להיות שמנדלבליט הוא שליט יחיד בגיבוי החוק? שואל אותי אורי אלקיים. תקשיבו, מנדלבליט קודם כל מעסיק את הימין, ואני האמת שמחה על זה, כל המערכת המשפטית צריכה להעסיק את הימין בימים האלה, כי זה הולך להיות פקטור מאוד מרכזי במערכת הבחירות, ואנחנו רואים גם התבטאויות של מפלגות שלא כל כך, שלא הולכות לעשות שינויים גדולים במערכת המשפט. התקווה שלי שהליכוד כן יעשה בסופו של דבר, התקווה שלי שהליכוד הבין שאנחנו מחויבים לשינויים במערכת המשפט ויעשה את זה. לגבי מנדלבליט, אני חושבת שהאיש פשוט, איך אמר על שי ניצן, מחזיק אותי בגרון, מחזיק עכשיו מדינה שלמה בגרון. מה שקרה ביום חמישי זה נקודת מפנה לדעתי מאוד מאוד גדולה. מנדלבליט למעשה הפך החלטת ממשלה לגבי הקורונה, וכמעט למעשה ביטל את החלטת הממשלה, הוא נאחז באיזשהו תקנון שאפילו לא אושר ולא קיים, ולכן אני מאוד מאוד מוטרדת מההתנהלות שלו, בכלל של היועצים המשפטיים. אם בנט יישב, מזל חסון, לא כל כך הבנתי את השאלה, אבל אני אגיד לכם מילה על בנט. בנט לצערי לא פוסל ישיבה עם מפלגות השמאל, הוא עדיין, אנשים שלו והוא עדיין מדברים על כך שהם מפלגת ימין, אבל לצערי הם כבר לא מתרכזים בערכים של הימין. בנט עשה מהלך עם חגית משה הבית היהודי ביום חמישי האחרון בסגירת הרשימות. למעשה, חגית משה אמרה שהיא תתמוך בבנט, היא בתמורה לכך קיבלה הבטחה להיות שרה בהרכבת הממשלה, אם בנט בכלל יהיה כלול בכך, ואם הוא יעמוד בהסכמה הזאת, אני לא יודעת. זה מעניין יהיה לדעת, הוא חתם לה על איזה פתק. אבל חשוב להגיד על בנט, שהרשימה שלו זה איזשהו אוף מוזר, יש שם איזשהו הרכבה מוזרה כזאת, אביר קארה וויינשטיין, כל מיני אנשים ככה שהוא הרכיב אותם, שלא הבנתי את הקשר שלהם לימין, והתחושה שצריך להגיד, גם אלון דודי הוא איש ימין, כן? אני לא לוקחת את כולם, אבל הוא עושה פה איזושהי הרכבה מוזרה כזאת, מרגיש לי כמו רשימת כחלון, ההתבטאויות של בנט לאחרונה, במיוחד שהוא תוקף את חברי הכנסת החרדים, מרגיש כמו ליברמן אפילו, מתקרב לליברמן, ועדיין הוא רוכב על קולות הציונות הדתית, וקורץ להם בכל מיני אמירות, וההסכם עם חגית משה, ולכן אני מרגישה שהמפלגה, מפלגת ימינה, מתחילה את ההתנתקות שלה לגמרי מגוש הימין, זו ההרגשה שלי, אני הולכת איתה כבר תקופה, אני רואה את ההתבטאויות, אני שומעת את חברי הכנסת, ואני מרגישה שפשוט בנט, מה שהוא עושה, הוא עושה מעשה ליברמן, פשוט מתנתק ממחנה הימין. זו הרגשה שלי. הם כבר לא מתבטאים בעניינים הריבונות והמשפטי כמו שהתבטאו בעבר. הם לקחו פה צעד אחורה מאוד רציני, ויש לי תחושה גם על כך שהם לא שוללים את מפלגות השמאל. אני מסתכלת על כל האמירות האלה, אני עושה את השקלול, ומאוד מאוד מטריד אותי מה שקורה עם מפלגת ימינה. טוב, אז נגיד שוב, אנחנו בפייסבוק לייב, אני קוראת את התגובות שלכם, מוזמנים להגיב שם. אנחנו רוצים להפסקת פרסומות קצרה קצרה, מיד חוזרים. עשרים לייב, תודה שחזרתם אלינו. אנחנו כאן עד כמעט ארבע, נהיה כאן. אתם מוזמנים להגיב לנו בפייסבוק, כמו שאמרו, נהיה כאן כל יום בשעה 3:30, כל יום מגיש אחר. וכמובן שבשעה 4 זמן כנסת מתחיל כרגיל, אני אחכה לכם כאן, יש לנו הרבה דברים על מה לדבר היום, ויהיה מעניין, כמו שאמרנו, מחר משפט ראש הממשלה, ראש הממשלה נדרש להתייצב בבית המשפט, וערוץ 20 יהיה שם כמובן לסקר משעות הבוקר את כל מה שצריך להעביר לכם, נעביר. אמרנו כבר ונגיד שוב, ראש הממשלה ביקש מתומכיו לא להגיע לבית המשפט, בגלל הקורונה, בגלל המוטציה הבריטית, ולכן אנחנו מעבירים לכם גם את הדבר הזה. מתי ערוץ 20 עובר לערוץ 14? בקרוב. ומברוק, ערוץ 20, זה באמת בשורות טובות על המעבר הזה. לא מבינה את רגב, כותבת נירה, לא מבינה את רגב שסובלת. אופה, קפץ לי כמה שנים מהתנסות, שדווקא היא מתנסית על בן גביר.
אני לא מצליחה להבין את האמירות האלה של רגב ושל שייניץ. זו זכותם, זו דעתם. אני חושבת שאם רוצים להרכיב כאן ממשלת ימין, הם צריכים להבין את המאמץ המשותף, ולכן האמירות האלה. אגב, אני שמעתי את הרעיון המלא של מירי רגב, היא התראיינה בגלץ, השרה רגב, היא אמרה היא כן אמרה שצריך להרכיב ממשלת ימין, ואנחנו לא רוצים לחזור לטראומה 92, ושהיא לא מסכימה עם העמדות של בן גביר. אז גם צריך להגיד את הדברים האלה, על העניין הזה, בנט שנתן תוכניות במרץ, 100 בדיקות שראש הממשלה אמר שלא צריך, ומה פתאום מלוניות, גם אמר שלא צריך, נדבק שגם אמר שלא צריך, שמואל כותב לנו. אני אשמח שישאלו את בנט עם התוכנית החדשה שלו, של תוכנית בלונים, כן? לעשות בלונים ירוקים, ולפי האזורים הירוקים, ומי שנמצא באזור אדום לא יכול לעבור לאזור ירוק, שקד אפילו אמרה, שצריך להכניס אנשים, לפי התוכנית שלהם, יכניסו אנשים לכלא, מי שיעבור מאזור אדום לירוק, אוקיי? תעצרו קצת שם בימינה, אבל אני אשמח אם ישאלו את בנט ואת אנשיו, לפי התוכנית שלהם, איך מנדלבליט יאשר בדיקות, יכריח בדיקות לאזרחי מדינת ישראל, אם היום הוא לא מאשר את זה, אז איך הוא יעשה את זה, כשימינה תביא את התוכנית שלהם, שבאמת הם מדברים עליה כל הזמן, תוכנית הבלונים הירוקים. אז אני גם את זה לוקחת בעירבון מוגבל, מתן כהנה אמר, כי הוא לא מתנגד לשבת עם מרץ, כותבים, שימון ופאינה סוויסה. אני שמעתי גם את מתן כהנה הבוקר בגלי ישראל, הוא לא שולל ישיבה עם מרץ, הוא אמר את זה גם בעבר. מה אני אגיד לכם? צריך להקשיב לאמירות של ימינה. ואני תמיד בעד שהכל יהיה על השולחן. תראו, יש הרבה טענות לליכוד ולנתניהו, אבל לפחות אנחנו יודעים מה הם מביאים לנו. 10 שנים נתניהו, יותר מ10 שנים נתניהו בשלטון, אנחנו יודעים מה הוא מספק. לגבי אחרים זה כל רגע משתנה. אז אולי תהיו ככה מסונכרנים, ואז ככה נדע אם יש עם מה לעבוד. אני רואה בחומרה את השריון של סופר שהוא לא מהליכוד אלא מהציונות הדתית, כותב רחמים. חברים, השילוב הזה של סופר, להערכתי זה שילוב טכני בשביל הריצה של הליכוד והחיבור של הבית היהודי, של ציונות הדתית ושל עוצמה יהודית, בן גביר סמוטריץ', ולכן היה השילוב הזה. אנחנו מסיימים להיום. מחר ב3:30 גם יהיה פה תוכנית 20 לייב מגיש אחר, ואני אהיה פה מיד אחרי מבזק החדשות בשעה 16:00 עם התוכנית זמן כנסת, ותודה שהייתם איתנו, תישארו איתנו.